שלום לכולכם, אני אייל, מאייל מאפים טובים, וזה הבן שלי רועי, הוא העוזר שלי גם להיום. אנחנו נכין היום סופגניות, שמאוד מאוד פשוט להכין אותם. יש לנו פה את כל המצרכים, הם גם יופיעו בגוף הסרטון. אני מאוד ממליץ לעשות עם הילדים את הפעילות הזאת, מאוד אוהבים. רועי אלוף האפייה, כמו שאתם רואים, אכלן גדול. אז אנחנו מתחילים עם השמרים. נשים 2 כפות שמרים יבשים בתוך הקערה, יפה מאוד. נוסיף חצי כוס סוכר, ולזה נוסיף מים קרים. מי שרוצה שהסופגניה תהיה חלבית, יכול להוסיף חלב במקום מים, ובמקום השמן שנוסיף בהמשך, לשים חמה. אנחנו נערבב את השמרים והסוכר. אין צורך מהר, עדיף לערבב לאט. ועכשיו נוסיף את הקמח. יש לנו פה קילו קמח בדיוק. אני ממליץ להשתמש בקמח של שטיבל, קמח לחם, ואז הסופגניה יוצאת מעולה. יאללה. נתחיל עם חצי מזה. מתחילים במהירות איטית, ומוסיפים לאט לאט את כל הקמח, לא לאט לאט. אחרי שהוספנו את הקמח, אנחנו מוסיפים 3 ביצים שרועי המקסים שבר אותם מקודם. אחרי שהוספנו את הביצים, אנחנו מוסיפים שליש כוס שמן, שזה בעצם 70 או 75 גרם חמה. את הכף של תמצית וניל. אחרי שהוספנו את הווניל, אנחנו מוסיפים כף של גרדת לימון. הנה, רועי יגרד לנו פה לתוך הצלחת. אני מאוד אוהב להשתמש בגרדת לימון טרי או תפוז טרי. זה מעשיר מאוד את הטעם, הרבה יותר עדיף מאשר תמציות ומחיות. רצוי להשתמש אך ורק בקליפה הצהובה. הלבן הוא מר. אנחנו נותנים למיקסר ללוש את הבצק כ10 דקות. בינתיים מכינים את שולחן העבודה. לאחר 10 דקות של לישה בתוך המיקסר, הנה רועי הביא לנו מגבת נקייה, מניחים אותה, נותנים לבצק לנוח חצי שעה עד שהוא בערך מכפיל את הנפח שלו. אני מאוד אוהב גם ללוש את הבצק ביד, במיוחד עם הילדים, הם מאוד מאוד נהנים מזה. איך לשים בצק? משתמשים בכפות הידיים, ועם כפות הידיים ועם המשקל נשענים על הבצק. כל הכוח. ואז את הקצה מקפלים פנימה. ועוד פעם, נשענים, יפה רועי, יפה, ומקפלים. ועכשיו מסובבים, יפה, ואותו תהליך. נשענים עם 2 כפות ידיים, מקפלים. פעם לא היו מיקסרים. כשהיו מכינים בצק, היו מכינים רק ביד. סבתא שלי אומרת שבצק שלשים ביד יותר טעים מבצק במיקסר. טוב, אז אחרי שסיימנו לאבד את הבצק, נתנו לו לטפוח כחצי שעה, עכשיו אנחנו מוכנים להכין את הכדורים, שבסופו של דבר יהיו הסופגניות שלנו. אני מאוד אוהב לעשות סופגניות קטנות, בערך 35-40 גרם לכדור, שזה יוצא משהו קצת יותר גדול מכדור פינג פונג. איך אנחנו קורצים את הכדורים? עושים איזה גליל כזה. יפה מאוד רועי. ותופסים עם 2 אצבעות, עם האגודל ועם האצבע, פשוט מעין חונקים את הבצק ככה. חונקים את הבצק וקורצים כדור. הכמות הזאת של הבצק אמור לצאת כדורים של 40 גרם. יש אפשרות להקפיא חלק מהבצק ולהשתמש בו בפעם הבאה. עכשיו, אחרי שקרצנו את החתיכות, אנחנו מגלגלים אותם. באמת הקמח קצת מפריע בגלגול. רצוי בלי קמח. מה שעושים תמיד, לוקחים את הבחוץ, מכניסים פנימה. ואז מסובבים, ואת התחתית מגלגלים עם היד. מאוד מאוד חשוב שהסופגניה תהיה מגולגלת היטב. אחרת, היא תיפתח לנו בטיגון. מחלק מהכדורים אנחנו נעשה גם דונטס. דונט זה סופגניה עם חור. אנחנו ניקח פה איזה עיגול אחד שכבר הכנו. אחרי שזה מוכן, אנחנו לוקחים את האגודל ואת האצבע, ומשני הצדדים פשוט לוחצים, עד שאנחנו
נוגעים, עד שאחד נוגע בשני. עושים בעצם חור. את החור הזה אנחנו מגדילים עם שתי אצבעות. ולאט לאט מרחיבים את החור באמצע, מגדילים אותו. אחרי שעשינו את כל הכדורים, אנחנו לוקחים נייר אפייה, מורחים עליו מעט שמן, מורחים ככה את השמן יפה יפה על הנייר. וזה בשביל שהסופגניה לא תדבק לנו, ואנחנו מניחים את הסופגניות עם מרווח קצת קטן ביניהם. אל תשכחו שזה בצק שמרים והם עוד יתפחו לנו. אחרי שסידרנו את הסופגניות בתבנית, אנחנו נכניס אותה לתנור חמים. חיממתי אותו לפני כן וחיביתי אותו. חיממתי ל-50-60 מעלות וחיביתי אותו. עכשיו בערך הטמפרטורה בו היא 30-40 מעלות. מאוד מאוד חשוב לסגור את הדלת אחרי זה, שהתנור לא יהיה חם, הוא ממש נעים כזה, פושר. זה עוזר לסופגניות לתפוח קצת יותר מהר. מאוד חשוב שאם עושים את זה לא בתנור ובחוץ, מאוד חשוב לכסות את הסופגניות עם ניילון נצמד או נייר אפייה, כי אם אחרת הן מקבלות קליפה וזה מונע את התפיחה שלהן. שימו לב, הסופגניות שלנו תפחו יפה יפה, וגם אחרי שהוצאנו אותם מהתנור החמים שלנו, נתנו להם עוד 10 דקות לעמוד בחוץ, ואז נוצרת עליהם קליפה כזאת, קצת קשה. הקליפה הזאת מאוד מאוד עוזרת לסופגניה גם להיות יפה, וגם מונעת ספיגה מיותרת של שמן בסופגניה. אז עכשיו נעבור לטיגון. מי שמטגן בחום גבוה מדי, הסופגניה תהיה יפה מבחוץ, אבל היא תהיה בצקית מבפנים. הדונאטס צריכים זמן טיגון קצר יותר, בגלל שעשינו להם חור בעצם באמצע, ואז הטיגון הוא קצר יותר. מה שחשוב לגבי הדונאטס, להכין קערה עם סוכר, מיד שהם יוצאים מהשמן, אנחנו זורקים אותם לתוך הסוכר, ואז הסוכר מצפה אותם יפה יפה. אנחנו גם נדגים את זה. הסופגניה אמורה להיות 3 דקות בצד אחד, ועוד 2 דקות בצד השני. אם רואים שאחרי דקה הסופגניה כבר קיבלה צבע, סימן שהחום גבוה מדי, מנמיכים את האש. אם רואים שלקח לה 5 דקות והיא לא קיבלה צבע, אז מגבירים את האש. כדאי לקנות מד חום, שהוא גם טוב לבשר, גם טוב לכל מיני שימושים במטבח. הטמפרטורה הרצויה 150 עד 160 מעלות. זהו, נעבור לטיגון. אתה בא לטגן, רועי? זה עוזר. נעבור לשלב הטיגון. חיממתי פה בערך ליטר שמן בתוך המחבת. השמן הוא חצי עמוק. אמנם רצוי סופגניות בשמן עמוק, אבל גם שמן כזה בגובה של בערך 2-3 סנטימטר זה מספיק. במיוחד בגלל שהסופגניות שלנו קטנות. אנחנו נתחיל קודם כל לטגן את הדונאטס. אני ממליץ עם הילדים לתת להם לנסות, לשמור עליהם. רועי כבר מומחה לטיגון סופגניות, אבל עדיין אני איתו ואני שומר עליו, ואנחנו עושים את זה לאט ובזהירות. מה אנחנו עושים? אנחנו נתחיל מהדונאטס, אני מרים אותו, 3 או 4 אצבעות למטה והאגודה למעלה, מניח אותו ועוזב. עכשיו אני רואה שיוצא לי ככה בועות, אני שם לב שהטמפרטורה קצת חזקה מדי, אני מנמיך את האש. רגע, איך נהפוך אותה? יפה, איך הופכים סופגניות? עברו בערך 2 דקות, אנחנו נהפוך אותם. תמיד אנחנו הופכים מאיתנו והלאה, מאיתנו קדימה. עכשיו אנחנו נכין כבר את הקערה עם הצלחת עם סוכר, מוציאים וישר לתוך הסוכר. אני מגלגל את זה בסוכר. רגע, לא נורא. פשוט עם הגז בבית, כדאי כל הזמן לשחק עם הגז, להנמיך טיפה, להגביר, עד שמגיעים לנקודה הרצויה. ועכשיו אנחנו נמלא את הסופגניות הרגילות. אני ממליץ להשתמש בבקבוק לחיץ, בשפה המקצועית קוראים לזה סקוויזר. זה מאוד מאוד נוח, יש גם בכל מיני גדלים, יש קטנים יותר, כמו של קטשופ או של חרדל, מי שמכיר, אבל אלה הכי נוחים, אפשר לקנות אותם בכל חנות של כלי בית. אנחנו ממלאים את ריבת התות בפנים, טיפונת, מוסיפים לה מים רותחים, לדלל אותה כדי שנוכל להזריק אותה. ובסקוויזר השני יש לי ריבת חלב, שגם אותה טיפה דיללנו עם מים רותחים.
עכשיו רועי יראה לכם איך ממלא סופגניה מקצוען. קודם כל אנחנו דוקרים את הסופגניה בדיוק בראש שלה, בדיוק במרכז הראש, עד הסוף, מכניסים את הסקוויזר עד הסוף, לא מועכים יותר מדי. אנחנו דוקרים את הסופגניה עם הסקוויזר ומתחילים ללחוץ. לוחצים, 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 לוחצים ומושכים החוצה, זה הכל. מפזרים אבקת סוכר, נותנים לו מכות ככה. ואם רוצים אחרי זה, עושים עוד נקודה למעלה. מעל הזה, כדי שנדע איזה סופגניה יש לנו. אלה היו הסופגניות שהכנו. תודה לכולכם. איך היה לך רועי? נהנית? כן. ממה הכי נהנית? לטבול בשמן ולהפוך. יפה. ואנחנו גם נהנה לאכול אותם. מה בא לך קודם? יאללה. מה שאתה רוצה תאכל. אז אנחנו אוכלים. אם נהנתם, שתפו לחברים. ואם אתם רוצים לראות סרטונים נוספים, בנושאים שונים, בתחום האפייה, כנסו לערוץ שלנו ביוטיוב, אייל מאפים טובים, ותהנו. שיהיה לכולכם חג שמח וטעים. איזה טעימות. שלום לכולם. לא חיברנו לחשמל רגע. זה כמו מוח שפור. נשים את האצבע. איפה? בשמן. אין סיכוי, אני... פזר קצת סוכר גם מלמעלה, רועי תפזר עליהם קצת סוכר מלמעלה.